היי, יצאתי לרגע לסיבוב בשכונה ומצאתי את העץ היפהפה הזה. אני לא יודעת אם אתם רואים אותו, הוא נקרא כסיית האבוב. תראו איזה פירות יפהפיים, ארוך, הם גליליים, ותראו את הפרחים היפהפיים האלה. באנגלית הוא נקרא golden shower, נראה לי שאפשר להבין, כי זה ממש ממש כאילו גשם של זהב שיורד עליי. את הפרחים היפהפיים האלה אפשר לאכול או אחרי טיגון או אחרי בישול. אז לדוגמה, תדמיינו להוסיף אותם על אורז או מעל תבשיל או מעל מאפה. וכמו שאתם רואים מעליי, תראו כמה פרחים יפהפיים יש כאלה. אז תבחרו את הפרחים היותר צעירים, אלה שהם ככה נראים חיוניים ולא כאלה שנובלים, ותשלבו אותם בארוחות שלכם ויהיה לכם ממש ממש נחמד ומעניין. אנחנו יכולים להבדיל בין הפרחים הטריים כמו זה לבין הפרחים הישנים שכבר לא כדאי ללקט. אז מה שאפשר לראות זה, בואו ניקח רגע, הנה פרח טרי כזה, וניקח גם פרח אחד שהוא כבר לא כל כך טרי. שמו אותם רגע על הרצפה אחד ליד השני שתראו. אז גם אפשר להבדיל בצבע, נכון? הפרח הטרי הוא הרבה יותר כהה, וגם אפשר לשים לב שבפרח הטרי יש עדיין את האבקנים, ובפרח שהוא כבר לא טרי, אז כבר אין את כל האבקנים. אז ככה אפשר להבדיל ביניהם, ואנחנו לוקחים את הפרחים שנראים ככה, שנראים עם האבקנים והכל עדיין עליהם, והם בצבע צהוב חזק. אני יודעת שהפירות הם מתקתקים ואפילו קצת טעימים. אני יודעת שגם העלים אכילים אחרי בישול, אבל גם הפירות וגם העלים יש להם איכות מאוד מאוד משלשלת. זה יהיה ממש ממש מאתגר לבטן שלכם, אז תימנעו לגמרי מלאכול. אני יודעת שזה יפה, אני יודעת שזה אפילו מתוק ומפתה, עזבו.